שלום וברכה לכולם. אנחנו כמדי שבוע אומרים חידוש קצר בספר זרע שמשון. הלימוד בספר זרע שמשון הוא לימוד סגולי, שהמחבר שלו כתב שמי שילמד בספר יזכה לראות הרבה מאוד ישועות בחיים הפרטיים שלו. בנים, בני בנים, עושר וכבוד יהיו מסביב לשולחנו. כמו כל סגולה, חשוב לי כאן לציין, לפעמים אומרים סגולה ואז אנשים נתלים על כל מיני דברים, כמו כל סגולה, לפעמים יש גזרה על בן אדם. חשבונות שמיים ולא יעזור, וככה זה התיקון שלו, אז בורא עולם מעמיד אותו בנקודה הזו, לא יעזרו סגולות. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר, יש משהו, אבל בוא דבר איתי, אני אשחרר, אבל תדבר. פה נכנסים המקומות של הסגולות, כמובן הסגולות הטובות והחיוביות, זה פותח. יותר מזה אני רוצה להגיד לכם, שאדם שפעם אחת שאל אותי, זה מישהו, היה איזה סגולה מסוימת, הוא עשה אותה ולא נושא, ביקש בקשה וזה לא עבד. אומר, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, קודם כל, מי אמר שזה לטובה? תגיד, אני מבקש אם זה לטובתי. אולי בורא עולם רואה שזה לרעתך. בדיוק להפך, הסגולה עבדה יופי, בגלל זה לא קיבלת. כי זה לרעתך. במקביל, לפעמים בן אדם צריך להשתדל. אי אפשר לדעת. לפעמים זה מגיע מיד, לפעמים זה מגיע אחרי כן. כמו כל סגולה, הסגולה היא עוצמתית, אבל זה תלוי בכל מיני חשבונות נוספים שיש בשמיים. אבל אם הקדוש ברוך הוא מחכה מאיתנו לאיזה מעשה, הרי שזו סגולה בדוקה ומנוסה, זו סגולה שרבים גם מהמשתתפים פה שבשיעור וגם אחרים מבחוץ, שמעתי שברוך השם זכו לראות ישועות בהמון המון דברים שאלה שזכו לקבוע חידוש בספר זרע שמשון. אז נגיד עכשיו חידוש, השבוע אנחנו נייחד את החידוש הזה למגילת רות, כי הפרשה שלנו נופלת ממש סמוך לחג השבועות, אנחנו מייחדים את זה למגילת רות, שחידוש יפה מאוד בזרע שמשון. כתוב בתחילת מגילת רות שהיה אדם שקראו לו אלימלך, והייתה לו אישה שקראו לה נעמי, עם שני הבנים, הם ירדו למואב. מואב היו האנטיתזה של העם היהודי, אבל הם ירדו למואב, על פי הסוד, כדי להביא משם את נשמת מלך המשיח, שזה למעשה רות המואביה שממנה הגיע מלך המשיח. כשהם ירדו לשם, הבנים שהיו שני גדולי הדור, קדושים וטהורים, נשאו שתי נשים, רות ועורפה. שלושת הגברים נפטרו, אלימלך האבא, מחלון וקיליון גם כן נפטרו, ונעמי התחילה לחזור בחזרה לארץ ישראל, ורות ועורפה מלוות אותה, רוצות להצטרף. וכאן מנסה נעמי למנוע מהם מלבוא, תחזרו בחזרה. והיא אומרת להם משפט, משפט מאוד מעניין. היא אומרת להם את המשפט הבא, ייתן השם לכם, לכם, ומצאנה מנוחה אישה בבית אישה. אתם תמצאו מנוחה ושלווה כל אחד בבית, בעזרת השם שתקימו בתים, כי אתם אלמנות, שתקימו בתים. שואל הזרע שמשון, רגע, מבחינה תחבירית, פה משהו לא מסתדר. ייתן השם לכם, לכם זה זכר או נקבה? זה זכר. היא מדברת עם הקלות שלה. למה היא אומרת ייתן השם לכם? וכאן מביא הזרע שמשון גילוי מאוד מעניין, הוא מציין את זה שזה זוהר בפרשת משפטים, סבא דה משפטים. אומר שם הזוהר הקדוש, אישה שהיא תלמנה, למרות שכרגע יכולה להתחתן עם כל אחד בעולם, כי היא אלמנה, אבל עדיין הרוח של בעלה הקודם של המנוח עדיין מלווה אותה. לכן המקובלים עושים, ולא רק מקובלים אלא עוד, הבן ישחי כותב שאישה שמתחתנת פעם שנייה אלמנה, עושים לפני החתונה תיקון האלמנה, תיקון מיוחד לאלמנות, כדי לתת מנוחה לאותה הנשמה. התיקון הזה זה יושב על דברי הזוהר הקדוש. נעמי לא ידעה אם רות ועורפה מצטרפות אליה, או שהן חוזרות בחזרה. היא אמרה, אם הם יצטרפו אליי לעם ישראל, הרי שיגיע תיקון לנשמות של הילדים שלי. הרי מחלון וקיליון לא זכו להביא ילדים לעולם, הם נפטרו, התחתנו ומתו. אז יהיה תיקון. אבל אם לא, היא אמרה להם, אני לא רוצה שאותם נשמות קדושות, אם תחליטו להישאר במואב, לא יודע אם היא תתחתנו שם עם איזה גויים, עם איזה משהו, אם תחליטו להיות שמה, אני לא הייתי רוצה שהנשמות האלו יישארו בכם, קשורות אליכם. ואז היא אומרת להם את המשפט הבא, ייתן השם לכם, היא פונה לצד של הנשמות של הבנים שלה, שנמצאות בתוככם. ומצאנה מנוחה אישה בבית אישה. ואז היא עושה את הקטע הבא, היא מנשקת את רות ואת עורפה. מה עכשיו הנשיקה הזו? הנשיקה הזו כתוב שהיא עשתה את הדבר הבא. שאבה מעורפה ומרות, על תנאי, את כל ניצוצות הקדושה שיש בהם. השאירה אותם ככלי ריק.
והיא אמרה ככה, אם אורפה חוזרת בחזרה, אורות, אז הם חזרו ריקות, והנשמות האלו ימצאו את המנוחה שלהם איפה שימצאו. אבל אם הם יבואו איתי, אז אדרבה יוסיפו קדושה על קדושתם. ואז קרה את הקטע הבא. אורפה נתקע מגע, ורות דבקה בה. רות נדבקה כנגד אותה נשיקה ששאבו את נצצות הקדושה, היא דבקה בחמותה בנעמי, וחזרה לה כל אותה קדושה. מרות המואביה יצא לימים דוד המלך, שממנו עתיד לצאת מלך המשיח, נשמה כל כך גבוהה. מרות המואביה היא זאת שהייתה נשואה למחלון, שזכה שתהיה לו מכילה. מרות המואביה נולד לבן שקראו לו עובד, על שם שבעבודת השם שלו הוא תיקן את נשמתו של אביו, שזה היה מחלון, מהניסויים הראשונים כמובן, הוא היה הבן של בועז, אבל תיקן את נשמתו של מחלון, ומקיליון, שהיה נשוי לאורפה, נותרה כליה, כי אורפה הסתובבה והלכה. וברגע שהיא יצאה ככלי ריק, הבן שנולד לה היה גוליאת. וגוליאת עמד, חירף, גידף, נלחם בעם ישראל, עד שלימים מגיע דוד המלך מהנכדים של רות, והקה את גוליאת מבנה של אורפה. ואז למעשה נסגר המעגל. אומרת הגמרא, יבואו בני נשוקה ויפלו ביד בני דבוקה. יבואו הבנים של הנשוקה, זו אורפה, שנשקו ושאבו לה את ניצצת הקדושה, ויפלו ביד הבנים של זאתי שדבקה, ורות דבקה בה שממנה יצא דוד המלך. יש לאדם בחירות בחיים. לא תמיד הבחירה קלה. אבל ברגע שבן אדם בוחר בדרך האמיתית, אומר ריבונו של עולם, אני רוצה להידבק בך. למרות הקושי, למרות הכל, רוצה להיות מחובר לתורה שלך, למצוות שלך, לתפילות, לברכות, שאתה נדבק בסופו של דבר, כל מה שהוא כביכול נפרד, דברים שהם שליליים, יפלו באותם ידיים של דבוקים, באותם ידיים של הדבקים בעבודת השם. זה למעשה הסוד שנמצא מאחורי אותה פרידה, מאחורי המשפטים שנראים כביכול מבחינה תחבירית לא מדויקים, שאתה נכנס לעומק ולשורש הדברים, נעמי כיוונה כקולעת אל השערה. כל מילה שיצאה הייתה מילה מדודה, וכמובן לנו יוצאת מזה התובנה. אדם שדבק בדרך השם, זה אדם שהולך עם האמת, הולך עם בורא עולם, זוכה בסופו של דבר לשפע של ברכה והצלחה. חזקים וברוכים תהיו.